לינדה, זה אני. אל תנתקי. אני יודע שהבטחתי לא להתקשר יותר, אבל הפעם זה חשוב. אני לא יודע איך להגיד את זה, אז אני פשוט אגיד, אושרית מתה. הבת שלנו, היפה, שכל כך דומה לך, מתה. זהו. מצטער. דברי איתי. אני מקווה שאת עדיין יודעת לשמור סוד. אגב, זה יוסי, לא אמרתי. אבל אני הולך לנקום את המוות של אושרית. תמיד היית אהבת חיי, לינדה. אין. אף אחד לא הצליחה לתפוס את המקום שלך. אצלי במיטה. היי, זה לינדה מאסצ'וסטס. אני מקווה שאת עדיין יודעת לשמור סוד. זה שוב אני. הודעה אחרונה, בן זונה אם לא. בקיצור, אני מגיע ל-LA בזמן הקרוב, וזה לא רחוק מסן דיאגו סך הכל. אז אם מתאים לך להיפגש, אני בעניין. אם את זורמת, גם אני זורם. אני יודע שאת עדיין נשואה, לא אכפת לי. בתי מלון, הוטלס, מוטלס, הכל הולך אצלי. חם לך לתחת.